פה זה היה חניבל המוני, זה היה המון המון פתחים בגדר, ואלפי אנשים על כל סוגי כלי הרכב למיניהם, שהיו גם עם חטופים וגם בלי. זה היה משימה בלתי אפשרית לזהות ולעשות מה שעשו. חלק מהדברים של מכונת הרעל של נתניהו בימים האחרונים, במיוחד אחרי 7 באוקטובר, הייתה שחיל האוויר לא הצטרף מספיק מהר למערכה ולא היה מוכן. אתה היית שם. היה מוכן? לא היה מוכן טכנית לאירוע שפורץ בפתאומיות ללא שום התראה, כמו כל צהל. אבל השמצות שנכתבו ויוצאות החוצה הן שקריות לחלוטין. טייסות המזכר, שתיהן, התעשתו מהר מאוד. לוקח זמן, דרך אגב, להגיע מתל אביב לרמון בשבת בבוקר, אבל תוך שעתיים או שלוש הרימו כבר לא מעט מסוקים. 10 בבוקר, לדעתי אפילו הראשונים כבר היו בשבע ורבע, אבל לקח זמן עד שהגיעו עוד צוותים לבסיס. צריך להבין דבר אחד פשוט, שזה לא מובהר לאף אחד. אני התעסקתי בזה בהדרכה של כל צהל בשנתיים האחרונות. עשיתי 4 ימי מילואים להדרכה בצהל. השיטה שמזכר עובד, הוא מגיע לאזור הפעילות, מנסה לדבר עם מפקדת האוגדה. לא הייתה מפקדת אוגדה בשלב הזה. ב6:30 בבוקר כבר לא הייתה מפקדת אוגדה. אם הוא לא מצליח, הוא מדבר עם מפקדת החטיבה, גם זאת לא הייתה כבר בזהו. וגם מפקדת הגדוד, גדוד 13 שהיה שם באזור, גם הוא. כבר לצערנו היה די לא בסג יד. אני מכיר כמה סיפורים, דרך אגב, של טייסי מזכר שקיבלו דרך טלפון סלולרי את הטלפונים של כיתות הכוננות ביישובים ועזרו להם מתאמו את הירי והסיוע בתוך היישובים בטלפון סלולרי מול כיתות הכוננות. משם הגיעו כנראה גם השמועות שהצבא הפציץ כל מיני בתים בתוך היישובים, גם נועל קניבל, כל מיני תיאוריות קונספירציה שרצו בימים הראשונים. לא הפציצו בתים ללא אישור. אני דרך אגב ראיתי כמות של מלאטים מעל כל יישוב בתמונת מחשב שאנחנו יכולים לראות מכל מקום בכל מפקדה בצהל. יש בעיה מאוד רצינית גם להפעיל כתממים בשטח שהוא שטחנו, כשאנחנו לא יודעים מי האויב ומי כיתת הכוננות, ומחיילים שלנו שכבר בשעה 10 היו שם חיילים כבר, ולזהות אותם מהאוויר, לא עם הפליר של המזכר ולא עם המערכת פליר לצורך העניין של הכתממים, זה משימה בלתי אפשרית לחלוטין. אם אין לך מישהו שאתה יכול לדבר איתו ולהגיד, והוא אומר אני נמצא ליד בית מספר זה וזה או בבית זה וזה, וכל מי שבצד השני אויב, קשה מאוד לפגוע ולשגר. גם פקודת חניבל שמדברים עליה היא פקודה של לעצור חטיפה של רכב בודד, נכתבה על בסיס חטיפות שנעשו בלבנון כבר לפני 30 שנה. גם בה אין הגדרה חד ערכית האם למזכר או לכתמם שמזהה את הרכב, האם הוא יפתח באש על הרכב עצמו כדי לעצור את החטיפה הזאת בכל מחיר, כמובן גם במחיר של פגיעה בחטוף. אין פקודה שאומרת את זה חד משמעית. וזה קרה פעם? אנחנו לא יודעים. נפגעו חטופים בשלב שהתחיל ירי של מסקרים וכתממים על הגדר, כשראו את המסות שנכנסות ויוצאות. נועל כחני בלב על זה בכוונה. זאת אומרת, אם הופעל, אז הוא הופעל בכוונה. אם נפגעו חטופים במקרה, זה משהו אחר. של הנפגעים בסרט מטכ"ל, שלדג, הם לא עבדו עם קשר. הם עבדו, מה שנקרא, רצו עם הסכין בין השיניים, פרצו לבתים וניסו לשחרר והצליחו בהרבה מאוד מקרים. אבל לא היה להם יכולת, עם קשר כלשהו, לתאם את המזכרים או לקבל איזשהו סיוע. וזה אחד הדברים שגרמו גם להם לעשות את המקסימום שהם יכולים, אבל בלי סיוע אווירי צמוד.